Shalom, ani Beth. Ma ha'etz hazeh? Zeh tamar. Elle tamarim. Tamarim. Tamar, etz. Vegam peri ha'etz. Vayar Avram nahash. Vayikra l'Naomi lemor. Naomi! Im tavi'i elai et harbi, vehiketi et hanahash hazeh. Vatave elav Naomi et hacherev. Vayach et hanahash. Vayikach vayaal et hanahash hamet. Naomi. Im tochli et habasar hazeh, ונתתי לך גם את התמר. ותאכל נעמי את הבשר. טוב. ואתן לך את התמר, כאשר אמרתי. שמואל בלילה. ויאמר עלי לשמואל, לך שכב, והיה אם יקרא אליך, ואמרת, דבר יהוה, כי שומע עבדך. וילך שמואל, וישכב במקומו. אליהו בהר הכרמל. ויגש אליהו אל כל העם, ויאמר, אם יהוה האלוהים, לכו אחריו, ואם הבעל, לכו אחריו, ולא ענו העם אותו דבר. כרם נבות. ויהי אחר הדברים האלה, כרם היה לנבות היזרעאלי, אשר ביזרעאל. אצל היכל אחאב מלך שומרון, וידבר אחאב אל נבות לאמור, תנה לי את כרמך, כי הוא קרוב אצל ביתי, ואתנה לך תחתיו כרם טוב ממנו. אם טוב בעיניך, אתנה לך כסף. ויאמר נבות אל אחאב, לא אתן לך את נחלת אבותיי. ויבוא אחאב אל ביתו, וישכב על מיטתו, ולא אכל לחם. רות המואביה יצאה מארצה, ותלך עם נעמי אל בית לחם יהודה.
Rut. Asita hesed. Im Naomi. Ve'acharechen, Boaz lakach et Rut lo l'isha. Boaz asa chesed im Rut ve'im Naomi. Elohim natan l'Rut ul'Naomi bayit uven אחרי מות אנשיהן. אלוהים עשה חסד עם רות ועם נעמי. חסד. יאמר נא ישראל כי לעולם חסדו. יאמרו נא בית אהרון, כי לעולם חסדו. יאמרו נא יראי יהוה, כי לעולם חסדו. שם איש מת תחת הארץ, או במערה. קבר, קברו את המת במערה. ותמות שרה. ויקבור אותה אברהם. אברהם קבר את שרה אשתו במערה אשר בשדה המכפלה. מה זה? קבר או קבורה. קבר או קבורה. קבר. קברים. קבר פרעו או קבורת פרעו. קבר פועל. קבר וקבורה שמות עצם. המקום קבר או קבורה. המערה אשר קברו בה מתים קבר או קבורה. אנשי יבש גלעד עשו חסד עם שאול כי קברו את עצמותיו. קרב כמו ניגש. קרב קוף רש בית. קרב. קבר. קבר. קוף בית רש. קבר. קרב. קבר. יוסף נשבע ליעקב אביו. ויקרבו ימי ישראל למות.
ויקרא לבנו ליוסף, ויאמר לו, שים נא ידך תחת ירחי, ועשית עמדי חסד ואמת. אל נא תקברני במצרים, ושכבתי עם אבותיי, ונשאתני ממצרים, וקברתני בקבורתם. ויאמר, אנוכי אעשכי דבריך. ויאמר, הישבע לי. וישבע לו. וישתחו ישראל על ראש המיטה. שלום!